שלום לכולם, לא להצטופף, אלה שעומדים מאחורה יכולים להתקרב, ברוך השם. וקל משה את כל הדף בני ישראל, ויאמר אליהם, אלה הדברים אשר ציווה ה' לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת, שבתון להשם, כל עושה בו מלאכה יומת. לא תברו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אנחנו יודעים שהפרשייה הזו של מייקל, היא באה ממש אחרי הסיפור של מעשה העגל. מעשה העגל גרם לכך שהתפרדו העליונים מן התחתונים. משה רבנו מעלה את עם ישראל לדרגה של אדם הראשון לפני חטא עץ הדעתו הרע. דרגה מדהימה. בזמן שהוא מוריד את התורה לעם ישראל, באותו זמן למטה ישראל עושים את העגל. העגל הזה יצר קטסטרופה בתוך עם ישראל, וזה פה איזה סוג של משהו שאנחנו עדים לו לאורך כל הדורות של עם ישראל. מצב שקלקול מתחיל להיות מתוקן, וממש איך שכבר מגיעים ל... כמעט לסיום התיקון הזה, למצב שבו אפשר כבר להגיע לגאולה, פתאום קורה איזשהו, איזשהו משהו שמה שנקרא הורס את החגיגה. כך היה לאדם הראשון בגן עדן, שיכל להיות, להפוך להיות המשיח, להביא את הגאולה, אם היה משמר את אותו... את אותו יום שישי, ולא אוכל את עץ עדת הוברה. נכנס השבת, היה כבר יכול לאכול בעץ עדת הוברה. וכך קרה לעם ישראל, שהגיעו לתקן את חטא עץ עדת הוברה, אבל אז חטא העגל החזיר את הכל בחזרה, סוג של חזרה גנרלית, סוג של חזרה על אותו מעשה. וכך היה גם כששלמה המלך בנה את בית המקדש, ובאותו יום, כשנשא את בת פרעה, נעץ גבריאל אה, קנה בים וצפה אה, רומי, ובעצם התחתן שלמה עם אה, בת פרעה, וכל הבלגן חזר, שנחלקה המלוכה. בסופו של דבר, בבית המקדש, בקודש הקודשים, הונח שם בסופו של דבר אה, אה, פסל מסכה. ואז שוב נחלקה הממלכה, והתחל עוד פעם מהלך עד, עד גלות, בית שני, ושוב עבודה זר... לא, שוב, סליחה, שנאת אה, אחים, ואחר כך שוב גלות ארוכה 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 של... אלפיים שנה. ואנחנו נמצאים עכשיו ממש ממש לקראת אחרית הימים. המאורעות מסביב מלמדים אותנו את הדבר הזה, שאנחנו ממש ממש קרובים לכל. מלחמה עולמית נראית כאילו היא עומדת בפתחנו. ממש, זה נראה כאילו שזה הולך לקרות בזמן הקרוב. מלחמה עם לבנון שעלולה להצית פה. אש גדולה, ואנחנו נזכרים שכל הסיפור הזה התחיל ב-7 באוקטובר, שזה היה ביום שבת, ושם השבת חוללה בצורה, בצורה איומה ונוראה, והרבה אנשים שהיו שם, בתופת הזו, הבינו שצריך לשמור שבת. עשו שינויים, הבינו שהנקודה הזו הייתה נקודה שבזמן שעם ישראל היה אמור לשמוח בשמחת התורה שחלה בשבת, שני, שניים לטיבותה חלה אה, אה, קטסטרופה נוראה <laughs> בעם ישראל שמאז אנחנו מנסים, מה שנקרא, לכבות את האש. אבל באמת התיקון הגדול הוא למעשה שמירת שבת, כנגד, כנגד מה שקרה שם. ובאמת, יש התעוררות, התעוררות גדולה בעם. אני חושב שהדבר הזה גם כן הביא עוד משהו, הביא גם כן תובנה לצורך באחדות בתוך עם ישראל, כי חטא העגל וכל החטאים האחרים, השורש הפנימי הפנימי שלהם זה פירוד. זה, זה עבודה זרה, זה ריבוי, במקום האחדות. כל הדבר הזה הוא בעצם יוצר, יוצר מהלך של פירוד גדול מאוד בעם ישראל ובבריאה כולה. והקל משה את כל הדת בני ישראל. פרש רש"י, זה היה למחרת יום הכיפורים. יום הכיפורים שאחרי מעשה העגל, שבו חזרה בעצם זוהמת הנחש. היה צריך תיקון וכפרה גדולה ועצומה על ההפסד הגדול הזה, שהרי בשעת מתן תורה פסקה הזוהמה של עם ישראל, ועם ישראל הגיע למעלה של אדם הראשון לפני החטא, ובזמן הזה היה אפשרות להביא את העולם למצב הכי אידיאלי, לתכלית המכוונת שלו, שתהיה לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. הרי... מה קרה? כשאדם הראשון חטא בחטא עץ על הטוב הסתלקה השכינה רקיעה אחד. ואז קאי דרג את אבל והסתלקה עוד רקיע. ואז בא אנוש, אז אוכל לקרוא בשם השם, והסתלקה עוד רקיע. ואז היה העניין של, של דור המבול. ואחרי דור המבול היה דור הפלגה. ואחרי דור הפלגה היה הסדומיים. ואחרי סדומיים היה המצרים בתקופתו של אברהם אבינו. ואז השכינה בעצם הסתלקה עד הרקיע השביעי, רקיע הערבות. ואז התחיל, התחיל תהליך. מה, קודם כל, להבין, מה הכוונה שהשכינה מסתלקת ככה? השכינה זה בעצם כבוד נברא של הקדוש ברוך הוא. זה, זה השגחתו. זה ספירת מלכות דה זה בעצם ההשראה של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה נקרא שכינה. לשכון, וכאשר השכינה מסתלקת לרקיע הערבות, לרקיע השביעי, מה זה אומר? זה אומר היא מתרחקת מהמציאות. כן, נכון, כתוב שהקדוש ברוך הוא ממלא כל העלמין והוא סובב כל העלמין, אבל אנחנו מדברים בערך הנברא עצמו. הקדוש ברוך הוא כביכול מסתלק מהבריאה, מה, מה וזה אומר, כשאתה רואה משהו מרחוק, איך אומרים? רחוק מהלב, רחוק מהעין, רחוק מהלב. ככל שאתה יותר רחוק מהדבר, גם בזמן וגם במקום, אתה פחות מתפעל מהאירוע. יצא בתוך האירוע עצמו, כל מה שקורה מפעיל אותך ממש. אז בתקופת האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא היה בעולם. זה מה שכתוב שהאדם הראשון וחווה שומעים את הקדוש ברוך הוא, את השם מתהלך. בגל לרוח היום. מה זאת אומרת? זו השראה ששכינה פה בעולם. ויתחבא האדם הראשון. אתה יכול להתחבות מהקדוש ברוך הוא? אי אפשר להתחבות מה, מהקדוש ברוך הוא. אבל מבחינתו, מבחינת האדם הראשון, שהוא לא רוצה להיפגש עם הקדוש ברוך הוא כי הוא עשה חטא, הוא, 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 הוא מרגיש מזוהה ומלוכלך במה שהוא עשה. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, מה, אני וחמורי נאכל באבוס אחד? אז הוא מנסה להתחבות. כן, זה מגוחך, אבל הוא מנסה להתחבות. ואז, אחרי שהמהלך שה, אה, הזה קורה, ש, שכל ה, אה, אותם אנשים הרחיקו במעשיהם את השכינה כל פעם רקיע אחד, מתחילים האבות הקדושים, אברהם אבינו מוריד אותה רקיע אחד, יצחק עוד רקיע, יעקב עוד רקיע, לוי עוד רקיע, קאת עוד רקיע, עמרם עוד רקיע. ואז בא משה רבנו ומוריד אותה ממש, מוריד אותה ממש למטה. ואז, זה בסופו של דבר מה שכתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. זאת אומרת, הכוונה המכוונת של הבריאה, שתהיה לו יתברך דירה בתחתונים. ודווקא בדברים הגשמיים ביותר, לעשות את עם ישראל, לבחינת גוי אחד בארץ. לשם כך, בעצם משה רבנו מקהיל את עם ישראל, מכנס אותם, כי אחדות של עם ישראל היא מעלה את כל הבריאה כולה. היא יכולה להביא את התיקון, שמעתם איזה, איזה, איזה מהלך. האחדות של עם ישראל היא זו שיכולה לתקן את כל הבריאה, ממש ככה. כמה חשוב האחדות, כמה חשוב להתעסק עם זה עכשיו. אנחנו פוגעים אחד בשני, אוכלים אחד את השני. עכשיו הייתה גם תקופה של בחירות מוניציפליות, אבל מסביב מלחמה, מסביב קורים דברים נוראים כל יום ויום. אנשים נמצאים, נמצאים בחזית, נלחמים על, על נפשם ועל על, על נפש עם ישראל. זה הזמן לאחדות, כדי לנצח את האויבים האלה. כי אנחנו נמצאים פה בבעיה ממש קיומית. אם לא נצלח את הדבר הזה, אם, אם זה ייגמר בלי ניצחון מוחלט, אנחנו פה, יהיה קשה מאוד לחיות בארץ. ירימו את הראש כל הזמן. לכן, משה רבנו מבין את הדבר הזה כבר אז. גם יעקב אבינו מבין את הדבר הזה. שהוא אוסף את כולם, יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יאספו! האספה, האחדות, היא זו שיכולה לעשות את הדבר הזה. זה אחרית הימים, מה שיקרה שם. ובאותו זמן הוא מצווה אותם על המשכן, שהיא ההורדה הסופית שהשכינה לארץ, אחרי שהסתלקה החל מחטא הדם הראשון והלאה בחטאי הדורות. עד הרקיע השביעי. ולכן, כמו שעשו לי משכן ושכנתי בתוכה מה שהיה אז, שהיה משכן גוף גשמי מאורות ומעצים, שבעצם הקדוש הוא שרה בתוכו, אבל אחרי שזה נחרב, ההשראה היא בכל אחד ואחד מישראל, וכל אחד מאיתנו הוא חלק אלוהו ממעל, באחדות שלנו אנחנו מגלים את העניין הזה של הגאולה הפרטית והכללית של העם. ובתוך כל הדבר הזה, כיוון שעשיית המשכן היא כפרה על חטא העגל, שחטא העגל הוא לא חטא פרטי, הוא חטא כללי, הוא חטא, חטא שפגם בכל כלל ישראל, גם אלה שלא... עשו את העגל, וגם אלה שלא עבדו לעגל, למשל שבט לוי כולו, הוא לא היה שותף בחטא. ילדים קטנים לא היו שותפים בחטא, אבל כולם נפגעו. כל העם כולו בעצם הוצרך להיות בחינת, הסירו את עדים, דהיינו את הכותנות אור באלף, שקיבלו כתוצאה מ... העובדה שתוקן חטא אדם הראשון, אנחנו צריכים להסיר את זה. זה לא משנה, גם יהושע בן נון שהיה עם משה רבנו והמתין לו בתחתית ההר, גם הוא בסופו של דבר מת ככל האדם. אני אמרתי, אלוהים אתם, אומר, אומר המדרש, תירושו של דבר, אני רציתי להעלות אתכם לדרגה של בעצם גמולים מן המיטה, אבל אכן כאדם תמותון אתם פגמתם. והפגם הזה הוא בעצם פגם כללי של כל עם ישראל, ולכן כל העם ירד, הכל, הכל, הכל נפל. ולכן אנחנו רואים שבכל העבירות, אז אה, יש, יש מציאות כאלה שלא אה, נענשים. אבל אנחנו רואים עיר הנידחת, שהחטא שלה זה חטא של עבודה זרה, שלא מתחשבים בשום דבר, כל העיר כולה בעצם אה, נענשת, כל תושבי העיר כולל הטף, כולם. ולכן, כנגד זה, בנדבות של המשכן, לא הייתה כל הגבלה, אלא היה סוג אחד של נדבה, שכל אחד נתן כנדבת ליבו, וזאת משום שחטא העגל פגם בכל, בכל בני ישראל, ולכן צריך לשתף את כולם. בתוך, בתוך הדבר הזה. אז היה אחד שנותנים כנדבת ליבו, והיה סוג של נדבה, שכל אחד נותן מחצית השקל שכולם יהיו שווים. אבל צריך להבין שבכל המהלך הזה, אין בניית המשכן דוחה שבת. שווה אה, מובן מזה, כי השבת עצמה היא תיקון, היא תיקון לעגל. מילא, לא צריך לבנות את המשכן. גם ביום שבת, כיוון שהשבת עצמה היא התיקון. זאת אומרת, מילים אחרות. בא המשכן לתקן את חטא העגל, אבל אה, עבודת המשכן לוקחת ימים רבים. בתוך הימים הרבים האלה, כל שבוע יש שבת. לא צריך לעבוד בשבת את עבודת המשכן, מכיוון שעצם השבת עצמה, היא עושה את התיקון. וזה כותב אה, בעל הטורים על הפסוק הראשון בפרשה. כותב, כי Uh, uh, כותב שם, כי קרן אור פני משה, ושמח להם בפרשתנו פרשת שבת. מה זה אומר? נגמר פרשת כי תישא בסיפור שמשה רבנו הוא צריך לשים מסווה על הפנים שלו, כיוון שהעם לא יכל לסבול את, את האור הגדול הזה. כדי להתקרב אל משה, משה רבנו שם מסווה על, פנים, על הפנים. במקום אחר הסברנו שהמסווה הזה זה התיקונים של העם, כיוון ש... היה לנו את העניין של, הראשון שהעלה אותם זה אברהם אבינו, ואברהם אבינו, הוא בהתחלה קראו לו אברהם, הוא נהיה אברהם, אז הוסיפו לו ה' בשם שלו, וזה, אברהם זה גלילימטריה רמ"ח 248. יצחק זה גלילימטריה 208, וזה סוד, ויצחק בן 40 שנה בקחתור, את רבקה בנבטואל וכולי. אז הוסיפו לו 40 ל-208, נהיה 248 ג'ימטרי לרמ"ח, ויעקב 182, וזה סוד 66 נפש שירדו אה, אה, מצריימת, תוסיף את ה-66 נפש של יעקב, יחד עם ה-182 עולה 248, ואז מגיעים למסווה הזה שמשה רבנו שם, ושזה ושהמסווה הזה מרמז על כל העבודה שהושחתה. העלינו אתכם, העלינו אתכם, העלינו אתכם, העלינו אתכם למצב של אדם הראשון, לפני החטא, הנה המ"ם של מסווה זה 40 שנה של יצחק, ס"ו של מסווה זה 66 נפש של יעקב, ו-אי של מסווה זה ה-אי של אברהם אבינו. כל העבודה שעשו וטחנו והגיעו והעלו, הכל, הכל נהרס. הכל נפגע. אז אומר בעל הטורים, הפרשה הפרשה נגמרת בעניין של הקר... הפנים של משה רבנו, שקורנות קרן אור פני משה, ואילו הפרשה שלנו מתחיל כל הסיפור של השבת. הוא אומר לומר שאין קירון פנים של שבת דומה לשאר ימים. זאת אומרת, במילים אחרות, יש בשבת סוג של קירון פנים, זאת אומרת... תיקון, שאדם מגיע בשבת, נשמה יתרה, התעלות, הלוואי <laughs> והיינו יכולים להיות ככה כל ימי החול, ובשבת לקבל יתרה די יתרה, זה מה שהיה אמור להיות אם לא היה, אם לא היה חטא העגל. אבל לפחות נשאר לנו את הרשימו ממה שהיה צריך להיות, וזה דווקא בעניין של uh, uh, שבת. אז... Uh, בסופו של דבר, הימים האלה, אותו, אותו חטא העגל, הוא גרם שהיה אפשרות להפוך את הכותנות אור בעין לכותנות אור באלף, ובעצם זה מה שקרה בפועל לזמן קצר, וזה כותנות האור, זה הסוד הזה של הקירון, קירון פנים. וזה התיקון שהיה צריך לעשות במתן תורה. חטא העגל פגם את הדבר הזה, ועכשיו אנחנו כל הזמן, מאז חטא העגל, מנסים לחזור למציאות הזו. משיח צדקנו, בן השם, ירים לא רק את עם ישראל, אלא את כל העולם כולו שיישארו ממלחמת גוג ומגוג, ייתן לאותם חסידי אומות העולם 30 מצוות, ככה כתוב במדרש, ובעצם יהיה את, ה, את, העבודה, את העבודה השלמה של עם ישראל, יהיה עם של, כביכול, כאילו עם של כהנים, שתפקידם להפיץ את, ה, את האור של התורה בעולם כולו, ואומות העולם יהיו מבחינת, יכירו בנו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. ואלו ימים טובים שבעזרת השם עתידים, עתידים להיות לנו. ולכן, בשבת, בימים טובים, הנשמות מתלבשות בסוג של כותנות אור, שזה, שזה הבחינה של הנשמות היתרות. ואומר על זה הנביא בישעיהו, על כן באורים כבדו השם. פרשו את זה רבותינו בכסות נקייה. אז הכסות נקייה, המגדים הנקיים, היפים, זה תחליף כביכול לאותו כותנות אור שהיה צריך, שהיינו צריכים לקבל. באותו מתן, מתן לוחות ראשונות, שבמקום זה נהפך להיות, לצערנו, לחטא העגל. עוד כותב בעל טורים, אלה הדברים, דרשו מכאן, ל"ט מלאכות של שבת מדיין. אלה, אלה זה 36. הדברים, דברים זה לפחות 2, והדברים, ה זה 3, הרי סך הכל ל"ט מלאכות. לעשות, המילה לעשות זה למד, עשות זה עין שין תף, זה אותיות של המילה תשע, אם כן המילה לעשות, אשר ברא אלוהים לעשות, זה שלושים ותשע מלאכות, שנעשה אותם בבב ימים, ימי החול, אבל לא בשבת. וכן תמצא בפרשה שלנו, פרשת ויקל, מה שכתוב שם, את כל העניין של העניין של השבת, ובסוף זה מסיים בלא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, יש שם בדיוק 39 תיבות, חוץ מהמילה השבת, זאת אומרת 40 תיבות פחות אחת השבת לא מחשיבים, וזה 39 מלאכות שעושים בימי החול, אבל לא עושים אותן בשבת עצמה. אז ברור שזה שלא עושים את 39 מלאכות, זה סוג של מעין עולם הבא, אתה לא אתה לא צריך לעשות קריבום. בשביל מה אנחנו עושים מלאכות? לדאוג, לדאוג לעצמנו. אז אם, אם דואגים לנו, ומבחינת נשמות אין, אין צורך ב, ב, באכילה גשמית, ואין צורך בשום דבר גשמי, אלא רק נשמות נהנים, נהנים מזיו השכינה, אז זה מעין עולם הבא. ככה כתוב בנבואת ישעיהו לעתיד לבוא, והיו מלכים עמונייך ושרותיהם מניקותייך, כן? כל המלכים של האומות, הם, הם ידאגו, ידאגו לעם ישראל, ועם ישראל צריך בעצם לעסוק, לעסוק בתורה. וכן, ועמדו זרים וראו צונכם, אז באמת, זרים ידאגו לצון של עם ישראל, ובגמרא בשבת ל"ב כתוב שמה, שאומר יש תקיש, כל הזעיר מציצית, זוכר ומשמשים לו אלפיים 2,200 עבדים, ובני ישראל, כתוב, יהיו לעתיד אמור, ככה כותב הרמב״ם בהלכות מלכים, כותב ככה, יהיו ישראל חכמים גדולים, ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת בורם כפי כוח האדם, וגם הגויים משתאים מהחוכמה הגדולה הזו. ויבינו שהחוכמה הגדולה הזו היא תיקון עולם. אגב, אם אתה לוקח את המילה חוכמה וממלא אותה, ח' זה ח' י' ת', 418, כ' זה כ' פ' זה 100, מ' זה מ' מ' זה 80, וה' י', ה' זה ה' י', זה 15, הכל עולה בגימטריה 613, שזה גימטריה תרי"ג. אם כן, יוצא שחוכמה במילוי זה עניין של תרי"ג מצוות. אז... באמת, באחרית הימים, ישראל לא יתעסקו בל"ט מלאכות, אלא העבדים שלהם יעשו את הדבר הזה. ואם כן, יוצא ששבת היא מעין עולם הבא, מעין אחרית הימים, מעין זמן של התיקון. אז בואו נראה רגע גם, החטא העגל הזה, איזה, איזה קטסטרופה הוא יצר, מה, מה קרה שם? אז... זה בעצם ממש חזרה על חטא עץ הדעת טוב הרע. בואו נסביר רגע את הדברים. בעץ הדעת טוב הרע, האדם פגם בשלוש בריתות עיקריות, שזה ברית הדעת, ברית הלשון והברית מילה. הרחבנו על זה כבר הרבה מאוד uh, בשיעורים, ורק נסביר אולי בפרטות איך זה שאדם הראשון באכילת פרי, וגם את השלושת הבריתות האלה. אז הדעת נפגמה כיוון שהוא ערבב בדעת שלו טוב ורע. אין, אין עכשיו בעולם שום דבר שהוא רק טוב או שום דבר שהוא רק רע. כן, הכל, הכל מעורבב. כמובן שהטוב שה, הגמור זה השם יתברך, כן? אבל מדבר שם על העולם, על הנפרדים שבעולם. הלשון... נפגם כשהוא כפר בטובה, כפיות טובה. שכנסת בר אומר לו, אמין העץ אשר, אכלת מהעץ הזה? מה? אומר לו, האישה שנתת ימי, מה, מה אתה רוצה ממני? שמת לי את חווה, היא הכריחה אותי לאכול. זה כפיות טובה. והמאור, ברית המאור בעין, שזה הברית מילה, נפגמה כשאדם הראשון שימש עם חווה לפני הזמן הראוי, ובעצם זה גרם להרבה מאוד בעיות לדבר הזה. הארץ, שזה השחידה, המלכות משולה לארץ, האישה משולה לארץ, יוציאה קוצים ודרדרים, האדם משך בעורלתו, ככה כתוב שהאדם הראשון מין היה, מושך בעורלתו היה, כביכול פגם, פגם בברית, ומאז בעצם צאצאי האדם הראשון, בחווה. הגברים נולדים עם עורלה, והנשים מקבלות נידה, שזה טומאה שמרמזת על טומאת הנחש. אז יוצא פה ששלושת הבריתות האלה נפגמו בחטא עצל הטוב הרע, ולאט לאט הן מתוקנות על ידי העבודה שעושים האבות, ועל ידי העבודה שמשה רבנו מוציא את עם ישראל ממצרים, מתחיל לתקן אותם. והתיקון הסופי היה צריך להיות במתן תורה שבה כל החוקים של התורה והמשפטים הם בעצם מדברים על איך לתקן את שלושת הבריתות האלה, ברית הדעת, ברית הלשון וברית המאור. אז כל הדברים האלה נפגמים שוב במה שהיה בעגל. אומרים עם ישראל שמה, שזה בעצם הערב רב, חוגגים סביב העגל, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מנת מצרים. זה פגם גדול בלשון, זה פגם גדול בדעת, לא, לא יעלה על הדעת שאלו, העגל הזה הוא זה שהוציא אותך ממצרים. ועוד פעם, בהמשך כתוב שם, וישב העם לאכול ושתו ויקומו לצחק. הצחוק הזה זה גם עבודה זרה, גם גילוי עריות. וגם שפיכות דמים. הנה לך שבעצם שלושת הבריתות העיקריות, ברית הדעת, ברית המאור וברית הלשון, הם נפגמו. אז באמת ברית הדעת כנגד דעת. ברית הלשון זה כנגד התפארת. למה? למה ברית הלשון נקראת תפארת? משום שהלשון היא קולמוס הלב. הלב נמצא ב... בתפארת, ובעצם ברית הלשון היא קשורה לעניין שהתפארת, וברית המאור היא בעצם הברית, הברית מילה. לכן יוצא שבקו האמצע של האדם, שהוא הקו היחידי שמחובר, אם אנחנו נסתכל על תבנית הספירות כפי שהיא נראית בגוף האדם, אז יש לנו בצד ימין חוכמה, יד ימין זה חסד, ורגל ימין זה זה... זה נצח. אז הקו הזה, שהוא קו ימין, נקרא בלשון המקובלים חכן, חוכמה, חסד, נצח, זהו קו ימין של קומת הספירות. אבל החוכמה והחסד לא מחוברים ביניהם, אין חיבור. זאת אומרת, מהראש אנחנו רוצים לעבור לצוואר, ורק אחרי זה לגוף ולידיים. היד והרגל גם כן לא מחוברים מהיד. כביכול, חוזרים לגוף, ומהגוף לרגל. נכון, היד יכולה לנגוע ברגל ולעשות חיבור של חסד ונצח, אבל זה לא ממש חיבור של ירידת שפע, כי יש זמנים שהיד היא לא, אה, לא יושבת על הרגליים, ובכלל, המעמד האמיתי של, ה, של קומת החסד, זה דווקא היכולת של החסד לעבור את, ה, אה, את הראש, ואז הידיים... כאילו יש להם את היכולת להגיע אפילו מעל, מעל החב"ד, וזה רמז בעבודת השם, שהעשייה, חסד, גבורה ותפארת, כל העניין של המידות, ויכולים להיות אפילו יותר גבוהים מהמוחין. והעשייה שבידיים היא מאוד חשובה, כי אם אתה לא מוציא מן הכוח אל הפועל את חוכמתך, שום דבר לא יקרה. אז בעצם, בסופו של דבר, הידיים, יש להם את הכוח להוציא מן הכוח אל הפועל. את החוכמה, את החוכמה של האדם. אבל קו האמצע, עברנו, נעבור רגע לקו שמאל, בינה, גבורה והוד, שזה קו אה, שמאל, זה גם לא מחובר, זה נקרא בין שם המקובלים באגה. אבל המרכז, שזה הדעת, המוח האחורי, התפארת, הגוף והיסוד, זה מחובר בקו מחובר, ולכן הקו הזה יכול לפעול. גם למעלה וגם למטה. האדם יכול למצוא את עצמו שבסוד, וידע האדם את חווה, את חווה אשתו, שלוקחים את המעשה הגשמי הגדול, הגדול ביותר וקוראים לו בלשון של מוחין. מצד שני, האדם יכול גם להוריד את הדעת שלו למטה למטה, לענייני, לענייני גשמיות וארציות, שכל כולו תפוס בניאוף ובדברים הקשורים לפגם הברית. אבל זה תלוי באדם, ושם ניכר האדם, איפה, איפה האדם? האם האדם מקבל עצמו להיות בעולם הזה אה, יותר רוחני מאשר גשמי, ולפעול בעולם הזה ברוחניות? או שהוא מחפש רק גשמיות ולא מעלה אותו שום רוחניות, וילך מאבל אל אבל, מדחי אל דחי, ורק מהבן אותו, כן? יש כוח בשבת, באופן מיוחד לתקן את קו האמצע של האדם, את הדתי. יום השבת יתברך על ידי השם יתברך. כמו שכתוב, ויברך אלוהים את יום השביעי. ברוך אתה אלוהינו מלך עולם שהכל נהיה מתברך. אז ידוע, ברכת השם היא תעשיר. יש, יש יום. שהשם בירך אותו, והיום הזה הוא מבורך. זאת היום הזה יכול להעשיר את האדם גם בצורה גשמית וגם בצורה רוחנית. כן? מה שמוציאים, כידוע, כן? מה שמוציאים לשבת, לא נחשב. כן? תוציא, אתה אומר, לכרות את שבת, בסוף לא מחשבים לך את הדבר הזה, את ההוצאה הזו. וגם בצורה רוחנית, אדם בשבת, בקצת לימוד, כל שעה לימוד היא שווה אלף שעות של, של יום חול. יש פה ברכה ביום הזה. למה? הראש שלך לא עסוק. מי ששומר שבת באמת, הראש שלו בשבת, הראש שלו במנוחה, הראש שלו בעונג, בקרבה אל השם. הוא לא חושב באותו יום על, על העסקים שלו, על הדברים שלו. אז הקדוש ברוך הוא באותו זמן. הוא מברך את האדם. אומר הרמדו, בדרך כלל כשמברכים בתורת האדם, מברכים אותו בצורה גשמית, בשלוש בחינות. וברכך וירבך, וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך, תירושך ויצריך. יש פה דגן, תירוש ויצער. דגן, לחם. תירוש, יין. יצער, שמן, יש בזה בשבת, אנחנו עושים על הלחם קידוש, כן? מברכים על, על הלחם, על הפת, התירוש, אנחנו על היין, ויצהר, זה העניין של השמן, מדליקים נרות. אז אם כן, יוצא פה בתוך, בתוך הדבר הזה. גנך, תירושך, מצעריך, ראשי תיבות, דגן, תירוש ויצהר, זה ממש דתי, כמו הדעת תפארת יסוד, כמו... קו האמצע הזה, שמהדעת יש את ברית הדעת, והתפארת יש את ברית הלשון, ומהיסוד יש את ברית המאור. אם כן, יוצא ממש פלא פלאים על הדבר הזה. לכן, בשבת צריך לקדש אותה בצירוף השלושה האלה, דגן, תירוש ויצהר, יין, לחם על השולחן ונרות לאור הנר. אז אם כן, יוצא, יוצא פה גם כשהעיקר בשבת, זה לקדש את הדתי, כן? אז הדת זה כנגד הדגן. אין, אין התינוק אוכל, אין, אין התינוק אומר אבא אימא עד שתואם טעם של דגן. מזה אנחנו רואים שהדגן והדת הם קשורים אחד לשני. באמת, בשבת יש עניין של לימוד תורה בשבת כנגד הדגן, כנגד, כנגד העניין הזה של הדת, והדברים מתברכים כאשר לומדים תורה בשבת. תפארת זה כנגד ברית, ברית הלשון, וזה התירוש. הלוויים היו אלה ששותים את היין בבית המקדש, אז היה להם הרבה, הרבה דיבורים, הרבה שירה. היין, התירוש, הוא מביא, מביא את העניין הזה של דיבור, ובכלל, בשבת מותר לדבר דברי גדושה. נזהרים, לא לדבר, דיבורי דיבורי חול, כן. והיסוד, ברית המאור, זה כנגד היצהר. היצהר זה כאילו כביכול הסחיטה של, של, למשל, זית או, או משהו אחר, שנסחט ונהפך להיות שמן. באותו, באותו בחינה, כאילו, הטיפה של האדם, כביכול, זה נסחט מגופו, זה התמצית של התמצית. ויש דווקא עניין למשוך נשמות מעולות בשבת קודש אחרי חצות. אז השפע הגשמי הוא בעצם בזכות שמירת שבת. הגמרא אומרת, בשבת קי"ט כתוב ככה, בא ימיני רבי מרבי ישמעאל ורבי יוסי. השירים בארץ ישראל, במה הם זוכים? מה, מה הזכות שלהם, של השירים של ארץ ישראל? אמר לו בשביל שמעשרים, שנאמר, הסר תיעשר, עשר בשביל שתתעשר. שבבבל, במים זוכים, אמר לו, שמה אין, אין מעשרות, אמר לו, בשביל שמכבדים את התורה, ובשאר ארצות במים זוכים, אמר לו, בשביל שמכבדים את השבת. זאת אומרת, יש פה, בישראל זה בשביל המעשרות, בבבל זה בשביל התורה שבעל פה, ואילו בכל הארצות האחרות, זה בזכות השבת. דאמר רבי חייא בר אבא, פעם אחת התארחתי אצל בעל הבית בלודקיה, והביאו לפניו שולחן של זהב, מסוי 16 בני אדם. 16 בני אדם צריכים להרים את השולחן הזה. ו-16 שלשלהות שכסף קבועות בו, וכערות וכוסות וקיתוליות וצנוחיות קבועות בו, ועליו כל מיני מאכל וכל מיני מגדים ובשמים. וכשמניחים אותו אומרים להשם, הארץ ומלואה, וכשמסלקים אותו אומרים השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם, אמרתי לו, בני, במה זכית לכזה עושר? אמר לי, קצב הייתי. ובכל בהמה שהייתה נאה, אמרתי, זו תהיה לשבת. אמרתי לו, אשריך שזכית, וברוך המקום שזיכה אותך בכלל. זאת אומרת, העושר הזה, בגלל שהוא בא משבת, זהו עושר מבורך. אומר גם הזוהר הקדוש בעניין הזה, הוא אומר ככה, ושיבחתי אני את השמחה אשר אין טוב לאדם תחת השמש, כי אם לאכול ולשתות ולשמוח, והוא ילבנו בעמלו ימי חייו, אשר נתן לו אלוהים תחת השמש. זה פסוק מקהלת, ובאמת, לכאורה, הפסוק הזה הוא תמוה מאוד. מה זה אין טוב לאדם תחת השמש קיים לאכול ולשתות? מה, בא קהלן עכשיו ל, ל, לעודד את האדם לשבוע, לאכול, מסיבות, עניינים? אבל אומר הזו הקדוש, מה שקהלן מתכוון פה זה לא אכילה של יום חול, אלא שהוא אוכל ושותה ושמח לכבוד שבת ויום טוב. וכל מה שהוא מוציא לאכול ולשתות, הוא מלווה אותו כביכול בהלוואה לקדוש ברוך הוא. לפי שעודות שבת הן שעודות של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מוציאים את ההוצאות לכבודו, בשבילו. לכן נחשב לו כאילו, כביכול, הקדוש ברוך הוא, לווה מאיתנו, בניי, תנו בשבילי לסעודות, אל תדאגו, אני אחזיר לכם את זה אחר כך. והקדוש ברוך הוא משלם לאדם לא עוד באותו מטבע שהוא קנה, אלא כפלי כפליים מכל מה שהוציא לצורכי שבת. אז הוא אומר, כל השפע הרוחני הוא נמשך גם בזכות שמירת שבת. אז כנגד הד... הדגן, כמו שאמרנו, נמשך תיקון הדעת, ד' וד', אין התינוק יודע לקרוא אבא ואמא עד שיטעם את הטעם של דגן, והדעת הוא לשון חיבור, מלשון ואדם ידע את חווה אשתו, והמאכל מחבר את הנפש עם גוף האדם. נגד התירוש, נמשך התיקון של ברית הלשון, כמו שכתוב, נכנס יין, יצא, יצא סוד, כמו שכתוב בזוהר, בחלק א', ע"ד, כותב שם ככה, יין, במידה נכונה, הוא מאיר את הפנים, שמח את העיניים, הוא מבין לידי אהבה, ועבודת הלוויים הייתה עם יין, כמו שאומר הזוהר הקדוש, יין לשמאל, זה גבורה, יורשים הלוויים, למה? כדי להרים את הקול, שהוא נותן, נכנס יין, יצא סוד, זה, זה גורם להרמת הקול ולא לא, לא לשתוק, לזמר, לא לשתוק, שאני, היין הוא לא שותק לעולם. לעומת לא, זאת, השמן הוא שוקט, הוא, הוא, הוא בחשאי, וזה הכהנים שהם עבודתם בחשאי. והנה כי כן, יוצא שאין תיקון הלשון כמו שירת הנביאים, שנזכה כבר. לשמוע מחדש את, ה, את השירה המופלאה הזו שהייתה משמחת את כל, את כל שומע. וכנגד היצהר נמשך תיקון של ברית המאור, כמו שהשמן הוא התמצית של הזית, ככה טיפת הזרע באה מהתמצית של האיברים. אז הנה, בשבת אפשר לתקן את שלושת הבריתות האלה, אם, אם התקלקלו, ובעצם הם קולקלו בחטא עץ הדעת טוב הרע, וקולקלו. בחטא העגל, אז יוצא ששבת זה הזמן לתקן את הדברים האלה ולהשפיע קדושה לכל ימות השבוע. אז ברית הודעה שעתקנת על ידי לימוד תורה, יום השבת, אדם פנוי מהעסקים שלו, יש לו זמן ללמוד תורה, ויש לו זמן להביט בתיקון מעשה בעבודת השם, וכל שעה של לימוד תורה בשבת שווה אלף שעות. של לימוד תורה בחול, וכל לימוד תורת הסוד בשבת שווה לאלף שעות של, של, של פשט. אז תבינו <coughs> מה זה מי שלומד קבלה בסוד בשבת, בר רב שכרו. אז הזוהר כותב בחלק ג' קע"ד, הוא כותב ככה: אשרי מי שנשמתו מעידה בשבת לפני המלך, על מה? על חידושי התורה שאמרה. זאת אומרת, מגיע, מגיע בכל ערב שבת לאדם נשמה יתרה. עכשיו, כשאדם הולך לישון בשבת, הנשמה היתרה הזו מכירה את הדרכים למעלה. אז היא לוקחת את הנשמה שלו העיקרית, ומעלה אותה למעלה לעולמות העליונים. ושם בוחנים אותה, שואלים אותה מה, במה היא התעסקה. עכשיו, אם הנשמה הזו זכתה להגיד חידוש תורה בשבת, הקדוש ברוך הוא, כך אומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא, וכל פמליה דילה, בכל נשמות הצדיקים שהם בגנדן, כולם מתעטרים בחידוש הזה, נהנים מאוד מהחידוש הזה. ועוד שמעתי מהמאור הקדוש, אומר הזוהר, זה מרשב"י, שכמה יקר על יקר, ועטרה על עטרה, מעטרים שם את אביו של אותו אדם. אבא של אותו אדם, שהאדם הזה אומר חידוש בשבת, כוונה חידוש בשבת זה לא חידוש שלא שמעתו אוזן, חידוש שהאדם עצמו אומר אותו בפעם הראשונה. זה היה כוונה חידוש. אז הנשמה שלו מעידה לפני הקדוש ברוך הוא על חידושי התורה שלו בשבת, ואז מאתרים את אבא שלו בעטרות. למה? רואים את זה בעשרת הדיברות, מופיעה מצוות זכירת יום השבת לקודשו. וקבל את אביך ואת אמך סמוכים זה לזה. למה צריך שהמצוות האלה יהיו סמוכות זה לזה? ללמד מה שזוהר פה אומר, מי שאומר חידוש תורה בשבת, מנתנים את אבא שלו בעטרות נפלאות. ובשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לפמליה שלו, התאספו לשמוע חידושים ודברים חדשים בתורה של פלוני בן פלוני, שאז מתחיל הקדוש ברוך הוא את אבא שלו, כמה הם נושקים את ראשו של האבא הזה, שהשארת בן כזה שאומר חידושי תורה. כמה צדיקים מאתרים אותם כשיורדים, השכל חלקם, שכל אלה שעוסקים בתורה, שביום שבת הם מקדישים את זה יותר מכל הימים, ואז החידושי תורה שלהם, הם עושים פירות מאוד מאוד גדולים בכל העולמות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מטרה לנו את יום השבת, שהוא יום של דעת. כמו שכתוב, לדעת כי אני השם בקדישכם. היום הזה יש בנפש התגברות של דעת קדושה. זה שאומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי מבין גנזיי ושבת שמע. ואני רוצה לתת אותה לעם ישראל, לך ותודיע להם, היינו, תיתן להם את הדעת, כי משה רבנו הוא סוד הדעת, כן? ואז נאמר, אשר ידעו השם, תן להם את הדעת, ואז בעצם יוכלו לכבד את השבת וליהנות מכל קו הדתי הזה, דעת, תפארת, יסוד. ברית הלשון נתקנת לדיבורי קדושה בשבת. מסופר על, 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 על רבי שמעון בר יוחאי, שהוא <coughs> לא, לא, לא הסכים, לא, לא הבין איך אפשר, איך אפשר אפילו להגיד שלום בשבת. כן? אומרת אומר הגמרא בשבת ק"ג, uh, uh, מדבר, מדבר דבר שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול, שבקושי התירה תורה להגיד שלום בשבת. ועל זה כותב הזוהר הקדוש, ולכן אזהרה לאדם שהוא מתעטר בעטרה של קדושה של מעלה, זה מה שאמרנו, זה התוספת, התוספת נשמה הזו של קדושת של השבת, שלא יצא מקדושתו על ידי חילול שבת, לפי שאם ידבר בפיו, אומר הזוהר, דיבורים של חול, יצא מקדושת שבת, והוא כאילו מחלל את יום השבת. זאת אומרת, כמה אדם צריך לשים לב, רשבי אמר לאימא שלו, אימא שלו אמר לו שלום, אמר לו שתוקי, שמעתי היום, ואסור. אז רבי שמעון, ככה היה עושה, זה ביקרה הבא, רואים את הסיפור הזה. ועוד כותב הזוהר, למצוא חפצך ולדבר דבר. הרי למדנו שאסור בשבת לדבר דיבורי חול. לפי שדיבור של חול עולה למעלה ומעורר דברי חול בעליונים. ועד זה נעשה פגם <coughs> בנושאות השבת. <coughs> שימו לב, כשמדברים פה, אל תדבר דיבור חול, לא מדברים פה על קללות, נאצות, לשון הרע, שזה בוודאי, בוודאי אסור. אלא אפילו דיבור חול, שאדם ישתדל שכל השבת יתעסק בגדושה. הזוהר uh, אומר, מי שמזמין אורח לבית שלו, uh, צריך לארח אותו, צריך להשתדל בו, לא עכשיו להשאיר אותו לעשות מה שהוא רוצה. בואו ראה, המילה שיוצאת מפי האדם, אז הזוהר אומר את זה בהרבה מקומות, שאדם מוציא מילה מהפה, זה לא עכשיו המילה הזו יוצאת מהפה ומתפוררת ונופלת על הרצפה, אלא יוצאת מהפה, היא מתחילה לעלות, לבקוע, לבקוע רקיעים, כן? ומעוררת התעוררות למעלה, אם לטוב ואם לרע. מילים משפיעות, מילים יש, להם, מילים יש להם כוח. מילים יכולות לרפות, מילים יכולות להחלות. מי שיושב, זאת אומרת, הכוונה, סגולת, סגולת הדיבור לעלות, לעורר, למעלה, וכיוון שכך צריך אדם לשמור את הפה שלו ביום שבת, שלא יעורר את המלאכים שממונים על ימי החול, לראות, hey, היי, מה, מה קורה פה? ומי שיושב בעונג שבת, אסור לו לא לעורר דברי חול, כי פוגם פגם ביום הקדוש הזה. ומי שיושב בהילודת המלך, לא ראוי שיעזוב את המלך ויתעסק באחר. אתם מבינים, מי, מי שיושב בהילודת המלך, אינו לא ראוי שיעזוב את המלך ויתעסק באחר. זה מה שקרה שם. באותו יום מר ונמהר, שעזבו את הילולת המלך והלכו והתעסקו באחר. ובכל יום צריך להראות מעשה ולעורר התעוררות למטה ממה שצריך. ובשבת צריכים להתעורר בענייני, בענייני שמיים, בקדושת היום, ולא, ולא בדברים אחרים. באמת, כמו שאמרתי, לאור, ה, לאור ה, מה שקרה שם, צריך, להיות פתוחים לאחים רחוקים ולקרב אותם לשמירת השבת. כמה הדבר הזה חשוב ברמה, ש... ברמה של ממש בנפשנו. עד כדי כך, הרגשה שמשהו מאוד מאוד קרוב עומד, עומד להתפרץ. משהו גדול מאוד, ומה שיעזור לנו זה באמת האחדות ושמירת שבת. ברית המאור נתקנת בשבת, שכן בשבת אחרי חצות לילה, זה הזמן המשובח ביותר למשוך נשמות מעולות מעולם האצילות, ולכן כתוב בגמרא, תלמידי חכמים עונתם בערב שבת לערב שבת. אני רוצה שכל המעשים של כל ששת ימי בראשית, בין הימים הראשונים, שזה א', ב' וג', שבהם Uh, uh, המעשים היו סתומים, זאת אומרת ביום א', הקדוש ברוך הוא uh, בעצם סידר את העניין הזה של האור, ביום השני, השני זה המים עילונים ומים תחתונים, וביום השלישי זה הגילוי של האדמה, אבל היה גם תוספת של יציאת הצמחים, אבל שלושת הימים הראשונים בעיקרון מתעסקים ביסודות, אור, מים ואדמה. Uh, בסופו של דבר, אחר כך, האור שנברא ביום א', הוא נתקן ביום ד' במאורות. אז האור במאורות, א' לד', ב', מים ביליונים ומים תחתונים, זה עופות ודגים ביום חמישי, הב', לה'. ביום ש... שלישי, גילוי האדמה, זה בעצם אה, ביום, ביום אה, אה, שישי, בהמות. בהמות וכו' וחיות, ואחר כך יצאו צמחים, כי האדם מעץ השדה יצא גם כן האדם. יוצא, יוצא שימים א', ב' וג', כל אחד מהדהד אחד א' וד', ב' ו A', ג' וו'. אז הכל הכל, אומר הזוהר, תלוי פעולתו ביום השבת. שבעצם יום השבת נמשכה הערה וקיום והעמדה שכל מה שיש בששת ימי בראשית יתקיים זאת אומרת, אם לא היה שבת בין השבוע הראשון לשבוע השני במעשה הבריאה, לא היה מתקיים כלום, היה הכל חוזר, חוזר לשורש שלו. לכן, מה שנעשה בששת ימי בראשית, כל מעשה בראשית, היו רופפים עד שבא השבת. שבא השבת, זה בעצם קיבל את, ה, את, ה, את היציבות שלו. כן? ה, יש איזשהו סוג של קצב לבריאה. גם זה מעניין שהקצב לבריאה מבחינת נשימות, אם אתה רוצה להתחבר ל, לקצב של כנוע הארץ, זה שש שניות פנימה שש שניות החוצה. זה קצב של, קצב של שש. שש, שש ימי חול ואחד אחד מנוחה. באחד יום השביעי זה שבת שנתן למעשה את הכוח של הקיום במעשה בראשית, שהוא עצר את הגילוי מלהתפשט, נתן לעולם לסבול את אורות הגילוי, ולמדי כן היה העולם נחרב. זאת אומרת, שש ימים זה אורות של גילוי, והמשיך להיות עוד גילוי ועוד גילוי ועוד גילוי, גילוי העולם לא היה יכול להכיל. את כל הגילויים האלה, ואז הנחרב פה שקרה בתוהו ובוהו, ואדם נברא להידמות ליוצרו, ועל ידי זה שהוא שומר שבת היהודי, הוא בעצם נותן קיום לכל, ה לכל הבריאה. אומר הזוהר הקדוש בחלק ב', רש"ד, אומר ככה, בוא ותראה, הסוד העליון של הדבר הוא כזה, כל אלו ששת הימים מתאחדים בסוד נקודה אחת קדושה, וכל הימים מתאחדים בו, זאת אומרת, יום השבת זה הנקודה הקדושה, שכל ששת ימי החול מתאחדים בה, ויש ימים אחרים שעומדים בחוץ, בסיטרא אחרא, שאומות העולם ורשעי ישראל שאינם שומרים את יום השבת, כל ימיהם עומדים מחוץ לקדושה, בדרגות של הסיטרא אחרא, ויש ימים אחרים שעומדים בפנים בעיגוד הקדוש ומתאחדים בנקודה הקדושה. זאת אומרת, השבת בנויה ממה שהשפיעו בה ימות החול. ומתח... זאת אומרת, מה שהשפיעו לה ימות החול ש... שהקודמים לה, והיא בעצם, היא עצמה משפיעה בששת ימי החול הבאים. היא אומרת, בדיוק, בדיוק באמצע, וכל ימי השבוע מתאחדים על ידי הדבר הזה, והשבת היא באמצע, והיא מקבלת מששת הימים מאחורה, נותנת לששת הימים אה, מקדימה, ולכן... הצדיקים שמתחברים לדבר הזה, הכל, הכל הם חושבים לפי שבת. הוא מצא איזה מנה יפה, הוא אומר, זה לשבת. ואז הוא סופר את, את היומים, זה יום ראשון לשבת, יום שני בשבת, יום שלישי בשבת, הכל לשם שבת, מתאחדים בימים כדי לשמרה. וכל ששת הימים, הוא אומר הזוהר, הם של הנקודה הנסתרת ההיא, אותה נקודה פנימית שהקדושה שלה זה למעשה כבר מבריאת העולם, והופכת את השפע שמובא לה למשהו מעולה יותר, כמו שרומזים חז"ל במתק לשונם, מפני מה תבשין של שבת רכון עודף. אומר לו, יש תבלין אחד, יש לנו, הוא קורא לו שבת. דהיינו, אותו השפע ביום חול, זה לא אותו בחינה, אין לו את הקדושה, את הנקודה הפנימית של שבת. זאת אומרת, אם... חברה מסוימת, עובדת כל ימות השבוע, והיו כל מיני חברות שניסו את הדברים האלה פה בארץ, בסופו של דבר זה לא צלח, אין ברכה. הברכה היא בזכות זה ששומרים את השבת, ואז מתברכים השישה ימים שבעצם לפני, ושישה ימים שבעצם אחרי, והשבת היא בעצם נמצאת באמצע. הקדושה של השבת היא ממש רמז לקדושת העולם הבא. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם. בהמשך אומרת התורה, כי אני השם מקדישכם. כמו שקידשתי אתכם בתדושה של השבת שבעולם הזה. אני עתיד גם לקדש אתכם בתדושתם בעולם הבא. תדושת השבת בעולם הזה זה על ידי שמירת שבת כהלכתו, ואז האדם מרגיש תוספת של נשמה שנוספת בו. אמר אשת הקיש, נשמה יתרה נתן הקדוש ברוך הוא באדם ערב שבת. הוא לא מוצא שבת, הוא נותן אותה ממנו, שנאמר שבת, שבת נפש. כיוון ששבת, אוי וואי, נאבדה, נאבדה אותו נפש. על שמאי יתרה, אומר שמה רש"י, היינו רוחב לב למנוחה, לשמחה. להיות פתוח לרווחה, ויאכל וישתה, ואין נפשו קץ עליו. כל אחד מרגיש שאוכלים ארוחה בשבת, בבוקר. שבת בבוקר, אוכלים את הצ'וד, את החמין, את הגונדי. מוקדם, עשר, אחד עשרה כבר, רוב האנשים אוכלים. ככה עכשיו, יום רגיל, יום חור, אתה הולך לעבודה בשעה 11, שב עכשיו על איזה מנת שוד. מי, מי יכול? לא נכנס. אין, אין. הנשמה היתרה... היא מאפשרת לאדם את הדבר הזה. לכן, אומר, אומר פה רש"י, זה מאפשר, עצם השבת מאפשר לאדם לאכול, לשתות, להיות, להיות בשמחה, לטעום טעם של עולם הבא. בזה נבין מה שכתוב, בני ובין ישראל אות היא לעולם. מה הפירוש לעולם? מה הכוונה לעולם? הכוונה שהשבת... היא בעצם אות ומופת לנו ליום שכולו ארוך, מעין מנוחת השבת פה בעולם הזה, תהיה מנוחת הנשמות בעולם הבא. וכמו שיום שבת בא אחרי ששת ימי החול, ככה שיטה אלפי שנה ועלמא וחד חרוב, ששת אלפים שנה העולם קיים, ובאלף השביעי, לבחינת חד חרוב, ולמעשה כל ששת ימי המעשה, אנחנו צריכים להכין לשבת אה, אכילה, בעניין שאכילה, שתייה וכולי, אם אדם לא יתקן את העבודות בימו החול, אין לו מה לאכול בשבת. וכיוון שהשבת היא מעין עולם הבא, הייתה כוונה של הקדוש ברוך הוא להודיע לנו שאין עיקר דירת האדם בעולם הזה, כי עיקר דירתו של האדם זה בעולם הבא. שם זה העיקר. ולכן, אה, פה בעולם הזה, הוא שובט בשבת מכל מיני מלאכות, כל מיני העולם הזה. יש ל"ט מלאכות שהן אסורות בשבת, אבל זה כנגד מה שיהיה לעתיד לבוא, שבעצם יהיה את הנשמה הגדולה של הדברים, של הנשמות. ולכן, יש לנו כנגד הל"ט מלאכות אסורות בשבת, ל"ט קללות שהתקהלו אדם וחווה, כמפורש, ואילו לא חטא האדם הראשון, לא היה צריך לרדת לפחיתות הזו שצריך לזרוע ולחרוש ויהיה בגן עדן מקיים לעובדה ולשומרה, לשומרה מצוות עשה ולא תעשה רק בדרך רוחנית ונקייה ובאמת כשאדם הראשון חטא, הזעזוע הראשון שלו היה מה אני וחמורי נאכל באבוס אחד אז באמת אנחנו מאחלים לכולם נשמות יתרות שבת מבורכת וטובה לכלל ישראל, שמת נזכה כבר, כל עם ישראל, לשמור שתי שבתות, ומיד יגיע משיח צדקנו. זה עדיף מאשר לחכות שכל ישראל מתבעלים מתרעשים ושואלים מה נעשה, מה נלך, מלך פרסי, מלך ערבי, מעמיד עליהם גזרות שקשות מאמן, ואז מגיע אליהו הנביא ואומר להם, בניי, בניי, אל תתיירו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. תתעוררו כבר, תתעוררו, תתחילו לשמור שבת, תתאחדו ביחד, ואז הגאולה תבוא חלק כמו שמוציאים שערה מחלב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.